אדון שוקו אחר. תן ליד. נירה זה עוד שוקו, זה שוקו אחר. תן ליד. נירה זה שוקו אחר. עכשיו שניכם הולכים. אתם הולכים עכשיו למירה, היא גם שוקו. זה שלושה עכשיו אנחנו הולכים. הולכים לבקר עוד חבר, עוד אדון שוקו. לא שומעי. לאמא, אמא, הגעת אדון שוקו. אמא, אני אחר כך. הנה, אמא. שלושה אדונים שוקולדים? צהריים טובים. אני עייף. אני עייף. זה רק ככה. אני רעב. אתה הולך לישון? יושבים במסעדה, אוכלים. גובי פל מלכה. חבר שלהם, אדון שוקו אחר. שוקו, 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 שוקו. אחד יותר חזק. לא, זה הווליום של המחשב. אז אני נעשה עם המחשב שלי. נעשה עם המחשב שלך.